מי אני שיחליף את מור אבי, אבל עדיף מאשר כלום. בדרך כלל בימים הללו, בימי בין הזמנים בישיבה, השיעור ביום שני לא מתקיים. רק שלישי וחמישי, הבחורים לא נמצאים פה, הברכים לא נמצאים. אבל מגיעים אנשים, כל אחד חשוב. בוודאי שכמוכם כל אחד שווה אלף, רואי? אז כמה שיבואו בשמחה, אם תרצו, נבוא בלי נדר, נשתדל כל שבוע לעשות בשביל לשמור על הרצף. ובעזרת השם, כמה שיגיעו, זה ברכה. טוב, אנחנו נמצאים ממש סמוך ונראה ליום תשעה באב, שעברנו איתו ממש אתמול, יצאנו ממנו. יום קשה לעם ישראל, ואנחנו התרגלנו לחשוב שהיום הזה זה בעצם הקושי והצער שיש, הוא דווקא ביום הזה ספציפי. שאר ימי השנה, אנחנו לא חושבים על זה, לא מתעסקים בזה. טעות הדבר. אבל אנחנו כל יום מתפעלים, אם בצורך תפילת 18, אם בתפילה עצמה, אם בברכת המזון, כל מקום אפשרי אנחנו מזכירים את בניין ירושלים. אבל יוצא שאנחנו במהלך השנה, אם אדם יחשוב על עצמו, לא כל כך מציק לנו העניין של חורבן הבית, של בית המקדש, לא מפריע לי. יש כאלה שיגידו לך גם אם מעדיפים שישאר ככה. עזוב אותי עכשיו כל עבירה, כל איזה בעיה, אני צריך עכשיו לעלות לירושלים, לקחת בהמות, מתאים לי ככה לבוא לבית כנסת, אשמנו, בגדנו, הכל בסדר, עזוב אותי, מה אני צריך את זה? לא חסר לי את זה. יום תשעה באב, אנחנו מסמלים אותו להבדיל כיום אבל לאומי כזה, כמו להבדיל כמו יום השואה וכאלה. מסמלים אותו כיום אבל, יאללה, סיימנו, כל טוב. האמנם באמת זה הרצון שהקדוש ברוך הוא רוצה? בוודאי שלא. הרי הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות. השכינה נמצאת בגלות. אדם שאין לו בית משלו, ועובר דירה ממקום למקום, ולא מוצא את עצמו משכונה לשכונה, מעיר לעיר, סובל מזה, במיוחד משפחה מרובת ילדים. לא קל המעבר הזה. הקדוש ברוך הוא כבר 1954 נמצא בלי דירה. השכינה נמצאת בגלות. אין לה דירה, אין לה מקום קבע. נכון שבתי כנסיות נקראו בתי מקדש מעט, אבל זה לא השראת השכינה, זה לא בית המקדש עצמו, זה לא הקרבת הקורבנות, הקרבת תמידין, לחם הפנים, המנורה הטהורה. לא, אין את כל זה. הקדוש ברוך הוא נמצא בצער השכינה בגלות. אז למה הוא לא בונה את בית המקדש? כי אנחנו לא רואים לזה. הקדוש ברוך הוא לא בכל מחיר מוכן לבוא ולשכון בינינו. למה? כי אנחנו עכשיו נגועים בעניין של שנאת חינם. אני חשבתי לעצמי, ואמרתי להם את זה בשיעור בשבת, שיש לנו, אנחנו מתקרבים עכשיו לימי חודש אלול, ימי הרחמים והסליחות, וכל אחד יודע שיום ראש השנה זה יום הדין. מה זה יום הדין? אתה בא ונותן עכשיו דוח שנתי לקדוש ברוך הוא, איך התנהגת כל השנה מבוקר ועד לילה, ואתה כל לילה הולך וחותם שאתה נותן את הנשמה לפני הקדוש ברוך הוא בלילה שאתה הולך לישון, כמו שהגמרא מביאה מסכת ברכות דף זין, שהנשמה עולה ואתה חותם כל לילה על מה שעשית כל היום, ביד כל האדם יחתום. חותם בלילה, עשית ככה, כן, מאשר את כל התוכנית של היום, מה עשית, מה עברת, נותן חתימה. דוח שנתי אתה מקבל בסוף שנה, בבקשה, הנה כל מה שחתמת כל יום, בבקשה. בוא נתחיל להתחשבן. אמרתי להם שאני חושב לומר שיום ראש השנה זה יום הדין של בן אדם, בן אדם למקום. איזה מצוות עשית, איזה עבירות עברת. דוח לפני הקדוש ברוך הוא מה עשית, אבל יום תשעה באב, אני חושב לומר שזה יום הדין של בן אדם לחברו. למה? כי אם היינו מתנהגים, כל אחד יותר טוב מאיתנו, היה מתנהג טוב לשני, היה נבנה בית המקדש. ממילא זה יום הדין שהוא בא ומזכיר לך, הלו, הוא לא התנהגת בסדר, לכן הבית המקדש חרב. אנחנו עדיין נגועים בבן אדם לחברו. בית המקדש ראשון חרב בעבור שלושת העבירות החמורות. גילוי עריה, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. 70 שנה הם תיקנו את שלושת העבירות החמורות האלה. אחר כך הרב בעבור שנאת חינם, 1954 שנים, ואנחנו עדיין לא הצלחנו לתקן את זה. מה הבעיה? קשה לנו לראות בהצלחה של השני. קשה לנו לפרגן, קשה לנו לראות טוב. אנחנו כל הזמן אוהבים לדבר רק רע ורק רע. תארו לכם עכשיו שהקדוש ברוך הוא היה יוצא בקמפיין התרמה. חסר לי כסף. אני צריך עכשיו לצאת בקמפיין התרמה. מי קונה מטר בבית המקדש? יש מישהו בעולם שלא היה לוקח מטר בבית המקדש? אפילו אומות העולם יש מצב שהיו קונים. כולם היו לוקחים. אבל הרי נאמר במדרשים ובחז"ל שבית המקדש השלישי ירד שלם מן השמיים. זה לא כמו בית המקדש הראשון והשני שבאו ובנו אותו ממש בידיים. בית המקדש השלישי ייבנה בעזרת השם
כי אתה באש הצעת, ואתה באש עתידי לבנותה. ירד שלם מן השמיים באש. יש מחלוקת אם הוא ירד שלם, לא יהיה שלם, נצטרך להשלים אותו, לא נצטרך להשלים, אבל הוא ירד. ממילא יוצא שהקדוש ברוך הוא לא צריך את הכסף שלנו. כי אם הוא היה עכשיו מטרים מטרים, כולנו, אדם היה מוכר את הבית שלו ונותן כסף לבית המקדש. תן לי את בית השם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו משהו אחר. תן לי את הפה שלך ואת העיניים שלך. תן לי את הפה שלך לדבר טוב על השני, לא לדבר לשון הרע, ותן לי את העיניים שלך שתראה רק טוב בחבר, רק טוב באישה, רק טוב בילדים, רק טוב בשכנים, רק טוב בעבודה, בעובדים, לא משנה במה, לראות רק טוב. ברגע שאתה תן לי את העיניים ואת הפה שלך, יש בית המקדש. יום אחד, אחד האדמו"רים, לא זוכר את שמו, ישב בסעודה שלישית עם החסידים שלו, והוא אומר להם, רבותיי, כל מעשה שלנו בינם לחברו, אנחנו מוסיפים עוד לבנה בבית המקדש. עוד מנורה, עוד קרניז, עוד קישוט. ככה לאט לאט אנחנו הולכים ובונים את בית המקדש. ותדעו לכם שנשאר רק הפרוכת, הכל מוכן. הפרוכת רק של האחד, זה מה נשאר, זהו. והבית המקדש יורד. אז אמרו לו החסידים, רבנו, אז מה הבעיה? בואו תעשה מעשה טוב ותעשה את הפרוכת. אמר להם, אני עשיתי מעשה טוב. הגיע הפרוכת, באותו רגע יהודי אחר בקצה העולם עשה איזה מעשה לא טוב נגד חברו, והוא שבר שם כמה בלוקים ושרף וחתך את הפרוכת ועשה שם נזק רציני. זאת אומרת שבכל רגע נתון, אנחנו שוברים בונים, שוברים בונים, שוברים בונים, שוברים בונים. ברגע שנגיע למצב שאנחנו באמת כאיש אחד בלב אחד, שאנחנו נוכל לאהוב את השני, בלי מחשבות עליו, למה הוא לא סובר כמוני, למה הוא לא חושב כמוני. אומרים חז"ל, כשם שפרצו מפיהם שונים, כך דעותיהם שונות. כל אחד מאיתנו נברא פרצוף אחר. למה? כל אחד יש לו מחשבה שונה, וזה היופי של העולם. תארו לכם שהגמרא שלנו הייתה בנויה מכל התנאים והמוראים שהיו חושבים אותו דבר. משעמם. לא היה מחלוקות, לא היה פוסקים, לא היה כלום, היה ספר אחד, וזה מתחיל לגמר התורה. תארו לכם שבענייני גשמיות, כולם היה לנו אותו מחשבה, העולם לא היה מתקדם משום מקום. כל אחד היה לו אותו שכל, נגמר. כל אחד אוהב איזה תחום מסוים, מתחיל ונגמר שם, נעצר העולם. הקדוש ברוך הוא נתן דעה ומשיכה לדבר שונה מכל אחד ואחד מאיתנו, ולכן העולם פורח ומסקסק, כי כל אחד מושך למקום אחר. זה שהחבר שלי לא חושב כמוני, זה לא אומר שאני צריך לשנוא אותו. זה שהוא לא נותן דעה כמוני, זה לא אומר שאני צריך לריב איתו. אין שום קשר. הבחייה שלנו, רבותיי, ביום תשעה באב, זה השנאת חינם, זה לא צריך לזכור את זה פעם אחת בשנה. לשבת על הרצפה ולבכות, ואוף, איזה כיף שעבר היום הסיוט הזה, וברוך השם שעבר, יאללה, עוד שנה הלכה לנו. האם באמת הצער הזה מלווה אותנו בפנים להגיד, אני לא רוצה להגיע לשנה הבאה, ליום הזה עוד פעם. אני רוצה להגיע לבית המקדש. מישהו באמת חושב על זה? באמת אנחנו חושבים על זה שזה משחק. חושבים על הרצפה, צמים, מסריחים, לא מתקלחים, לא זה, יאללה, אוף, כבר שזה יסתיים כבר. תן לי לשמוע מוזיקה, תן לי לאכול בשר. לצערנו אנחנו מצטערים יותר על הבשר והמוזיקה מאשר על החורבן עצמו. וחוץ מהעניין שהצער של השכינה בגלות, כמה הקדוש ברוך הוא כואב לו לראות את הבנים שלו רבים. תראו, בתור אבא לילדים, אדם שיש לו ילדים, הוא רואה את הילדים שלו רבים, זה מרגיז. תגיד לי, תפסיקו כבר, נו, מה אתם? די, די כבר. הקדוש ברוך הוא רואה אותנו, את הילדים שלו רבים, כמה זה מכעיס אותו? תפסיקו עם השטויות, כמה אתם רבים, על מה? אין דבר יותר מכעיס להורים לראות את הילדים שלהם רבים. מה אתם רוצים? מה אתם רבים כל היום? ככה זה ילדים, כל היום, אתה כל אחד רץ אחרי השני, משגע את השני. ככה הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו, מה אתם רבים? בניי אהוביי, תהיו בשלום. למה צריך להיות שנאה? למה צריך להיות מחלוקת? וזה המשה רבנו בספר, תחילת ספר דברים שהתחלנו אותו בפרשה האחרונה, מוכיח את עם ישראל סמוך למיטתו. למה? כי הוא יודע שעם ישראל קשה להם לשמוע תוכחה. אנחנו מאוד קשה לנו לשמוע תוכחה. אוטומט, אדם שמוכיח אותך, אתה הופך אותו לאויב. הוא שונא אותי? מי הוא בכלל שיוכיח אותי? ממי אנחנו לומדים את התוכחה שבזכותה יש לנו בכלל תורה? ממרים, אחות של משה רבנו. מה עשה אמרם, אבא של הגדול הדור, הלך וגירש את אשתו, למה? כי פרעה גזר של לזרוק את הסחרים ליאור. הלך אמרם וגירש את אשתו, אמר למה שיביאו לעולם ויזרוק אותם? מה פתאום? באה מרים, ילדה קטנה, ואומרת לאבא של האבא, אתה יודע שאתה יותר גרוע מפרעה? היום הבת שלך תגיד דבר כזה, אתה תגיד לה זוזי זוזי, לך תשחקי בלגו שלך, תגיד לה את נורמלית. ילדה קטנה באה לאבא גדול הדור, מוכיחה אותו, והוא אומר לה, מה, למה, למה? הוא מקשיב לה. אומרת לה, אבא, פרעה גזר על הסחרים, אתה גוזר גם על הסחרים וגם על הנקבות. הוא אמר שסחרים יזרקו ואתה גם נקבות לא יבואו לעולם בגללך. מלאה צודקת, הלך והחזיר את אשתו וכולם החזירו אחריו. ואז נולד משה רבנו. אם הוא לא היה עושה את זה והוא אמר לה, דוזי ילדה, לך תצחקי בחול, אל תבלבלי את המוח. לא היה משה רבנו, לא היה תורה, לא היה כלום, לא היה שום דבר. מתוכחה קטנה של ילדה קטנה,
אנחנו בכלל הדור שלנו, כולנו נמצאים בזכות התורכה הזאת. לא צריך להסתכל על האדם מי הוא המוכיח, אלא מה ההוכחה. אם ההוכחה נכונה, קח אותה כצ'ופר, תקן אותה. אם ההוכחה לא נכונה, אז תתקדם, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, לא צריך להפוך את זה עכשיו ל... הוא שונא אותי, ומי הוא שיגיד לי בכלל? משה רמרם קיבל מהבת שלו הקטנה. אז אנחנו לא נקבל, אז משה רבנו ידע שעם ישראל קשה להם לקבל תורכה. אז איך הוא מוכיח את עם ישראל? סמוך למיטתו. מתי יוכיח את עם ישראל? בראש חודש שבט. מתי הוא נפטר? בזין באדר. 37 יום לפני שהוא נפטר, משה רבנו מוכיח את עם ישראל. למה? לצערנו, השם ירחם שאף אחד לא ידע, שילדים נמצאים סמוך למיטה של האבא לפני הפטירתו, זה נקרא צבא. מה שהוא כתב, או במילים האחרונות שהוא אומר, היהודי הרחוק ביותר, שאין לו שום קשר לתורה, אם אבא שלו יגיד לו משהו באותו רגע, הבן הזה יהפוך את העולם והוא יעשה את זה. זו המילה האחרונה שמעתי מאבא שלי, אני לא אעבור על זה בחיים. אומר הנודע ביהודה, אם היה אפשרות שאבא היה כותב לבנים שלו בצבא את עשרת הדיברות, כולם היו תנאים. עשרת הדיברות, רואים את זה, זו תמונה יפה בבית הכנסת, משהו יפה. אבל את המצווה שאבא מוריש לילדים שלו בצבא, הם לא יעברו על זה בחיים. לפני המיטה, שום דבר. אמר משה רבנו, אני יגיד להם סמוך למיטה. שם בטוח הם יותר יקבלו. וגם שהוא מוכיח אותם, איך הוא מוכיח אותם? נותן להם כותרות. במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן, בן תופל. מי שרוצה שיבין, מי שלא רוצה שיתקדם. מי שרוצה שיקח את זה מתנה וימשיך את זה לחיים, מי שלא, לא אמרתי שום דבר. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל ליועץ המלך. הוא הגיע למלך, היה מגיע כל תקופה, היה מגיע לשבת, פגישת ייעוץ עם המלך. הוא יוצא מהמלך, עובר דרך הפרדסים של המלך, איזה פירות, בחיים הוא לא ראה דבר כזה, רק אצל המלך יש דברים כאלה מיוחדים. הוא עובר, רואה שם העצים מלאים בכל טוב, הוא אומר, אני חייב ככה לקחת כמה פירות מכל דבר הביתה, פושט את המעיל שלו, שם את זה כסק, ממלא פירות קצת מזה ועם זה, תופס את זה ככה, פתאום יראה אותו, הכלב של המשמר של המלך, רץ אליו, מתחיל לנבוח עליו, מנסה לגרש אותו, הכלב קפץ עליו, קרא לו את המכנסיים, ההוא מבושה, זרק מהר את הפירות על הרצפה, שם את המיל והתחיל לברוח, שלא יראו מה קרה. מי עומד למעלה ומסתכל? המלך עומד בחלון ומסתכל. לא אומר מילה. שבוע אחרי זה, היועץ מגיע לפגישה עם המלך. המלך מה? יוכיח אותו עכשיו? המלך בא אליו ואומר, תשמע, איזה כלב זה, לא מתבייש, איך קרא לך את המכנסיים? בושה וחרפה, אני צריך לטפל בו. טוב, לענייננו, על מה אנחנו צריכים לדבר? זהו, זו הייתה ההוכחה שלו. לא עכשיו תתבייש, אתה גונב מפירות, למה אתה לא מבקש? כלום, בא לה, אני ראיתי מה עשית, קח בחשבון. זהו, המשיך לדבר הבא. ככה להבדיל משה רבנו בא ומוכיח את עם ישראל. אומר להם נקודות עניין, אתם רוצים לקבל, תקבלו, לא רוצים, אל תקבלו. ואומרים חז"ל, משה רבנו, מי למד את זה? מיעקב אבינו. יעקב אבינו הלך והוכיח את הבנים שלו סמוך למיטה, והוא הוכיח את מי? את ראובן. ראובן עשה מעשה לפני הרבה שנים עם לאה, שהחליף את המיטות, ויעקב אבינו שתק עד היום. למה לא הוכחת אותו? אמר יעקב אבינו, אני מפחד שאם אני אוכיח את הבן שלי ראובן, בכיר השבטים, הוא ילך ויתחבר עם עשיו ויפרוק עול. על מי יעקב פחד? על הבן שלו הבכור ראובן, בכיר השבטים. לא היום ילד שנמצא בכל תאוות הרחוב ורק מחכה לקפוץ שמאל על הרחוב. לא, יעקב אבינו סותם את הפה שלו, ולא מוכיח את ראובן, שראובן לא ילך וידבק בעשיו אחי. תראו איזה מפחיד. לא מדברים פה על הדור שלנו, על דור דעה, זה דור שאי אפשר להבין אותו בכלל. ויעקב אבינו, זה סמוך למיטה, הוא יודע שראובן יקבל את זה. משה רבנו גם סמוך למיטה. הלב פתוח, לא באים ומה אתה אומר, למה פתאום, שום דבר, מקבלים את זה בהבנה ומתקדמים הלאה. כמה אנחנו צריכים להיזהר בדור שלנו במיוחד במידת התורכה. אדם מוכיח, האם אתה מוכיח את החבר שלך באמת בגלל שאתה אוהב אותו? או שאתה רוצה להראות שאתה מעליו, ואתה תגיד לו איך עושים, ומה עושים? היום אדם שמקבל תורכה, הוא מבין שאתה הופך להיות לו עכשיו קונקורנט, או מי אתה שתגיד לי? מי אתה? כמו שאמרנו. אז דבר ראשון, אתה צריך להיות בצד שאני לא צריך להוכיח אף אחד. אני בא לתקן את עצמי. לא בא להוכיח אף אחד, אני לא המוכיח. גדולי ישראל... המעריל, החידה כותב שהמעריל היה סוחר לעצמו מוכיח. גדולי ישראל, מי יוכיח אותם? כל אחד בא, מנשק לו את היד, מבקש ברכה, מתייעצים איתם, מי יוכיח אותו? הוא מחפש תורכה, אני רוצה גם שיוכיחו אותי. היה סוחר, תלמיד חכם, שהיה מגיע אליו פעם בשבוע, והיה בא ומוכיח אותו. אתה לא בסדר פה, אתה לא בסדר פה, משלם לו כסף, זה המשכורת שלו. תוכיח אותי, אני רוצה להשתנות, מה? כל החיים שלך תחיה.
בטעות. הרי הדבר הכי כואב לאדם שהוא יגיע אחרי 120 שנה לשמיים, ויגידו לו, אחי, חיית בטעות. אין דבר יותר מפחיד מזה. אדם שהוא מרגיש שהוא מושלם, אני בסדר, אני מושלם, הכל טוב איתי, אל תגיד לי כלום, הכל בסדר. הרי יום אחד אתה תקבל את הבומבה מול הפנים, אתה תבין שחיית בטעות. וזה יהיה כואב, וזה כבר יהיה מאוחר, ואי אפשר לתקן. אדם שהוא חכם והוא מבין לקחת תוכחה ממי שאוהב אותך, ולקחת את התוכחה, לא מי אמר תוכחה, אלא מה התוכחה, הוא צודק, תחשוב עם עצמך, צדק עמו או לא צדק איתו. אם הצדק עמו, אתה יודע שאתה נוגע בזה, אתה תחיל לטפל. אם הצדק לא איתו, בסדר, אמר, אז מה אם הוא אמר? גדולי ישראל, חפץ חיים, ממש המונים שהיו לוקחים לעצמם מוכיחים ובאים, תוכיח אותי, אני רוצה לדעת איפה אני מתקן את עצמי. לא לחשוב שאני חי ואני בסדר והכל בסדר איתי, זה הטעות הכי גדולה. וזה העניין של מידת הוכחה שאדם צריך לדעת לקבל את התוכחה. אם מוכיח אותך, אל תיקח את זה אישי. אישי. יש את זה לפעמים בשלום בית, בין בני הזוג. יש ויכוח, הוויכוח הוא דבר הגיוני ולגיטימי. אני אומר את הדעה שלי ואת אומרת את הדעה שלך, זה בסדר. אבל הוויכוח לא צריך להפוך למריבה. יכול להיות שאנחנו לא מסכימים בינו גם הכל בסדר. לכן יש רב. הרב, אני אומר כך, היא אומר כך. מה שהרב אומר, עושים. זהו, נגמר הסיפור. אבל ויכוח שהופך להיות ריב, פה זה הסכנה. שני חברים לא חייבים להסכים. שני שותפים לא חייבים להסכים. שום דבר אף אחד לא חייב להסכים. אני יש לי דעה ואתה יש לך דעה. תמיד יש גורם מוסמך על שנינו, שאנחנו קבענו מראש, אם זה בזוגיות, אם זה בעסקים, אם זה כל דבר אחר, שהוא בא והוא יקבל את ההכרעה, ומה שהוא אומר, אנחנו אומרים אמן ותודה רבה, וככה נגמר כל הספקות, הכל בסדר. איפה מתחיל הבעיה שאנחנו לוקחים את זה אישי? מי אתה שתגיד לי ומי אתה שתגיד לי? אדם צריך לדעת לקבל את התוכחה, זה א'. דבר שני, לא להוכיח, אני לא בא להוכיח אף אחד. אם כל אחד יוכיח את עצמו, היה בא המשיח מזמן. אבל כל אחד בתוכו מרגיש שאני מתוקן, חבר שלי צריך לתקן אותו, זה צריך לתקן אותו, הוא לא מתוקן והוא לא מתוקן. אני מושלם. זו הטעות הגדולה ביותר. קודם כל, אדם צריך לעבוד על עצמו, לדעת לחפש נגיע עצמו. ולכן באים משיעורי מוסר, ולכן לומדים ספרי מוסר. למה זה כל המוסר הזה? לראות איפה אני לא בסדר. ואיפה שאני לא בסדר, אני מתחיל לעבוד ולתקן את עצמי. זה הגדולה, זה המטרה. וזה העניין של תשעה באב, רבותיי. אם אדם יחדיר לעצמו שהקדוש ברוך הוא נמצא בצער, הרי חלילה וחס שהיה איזה מקרה חלילה, מישהו שנשרף לו הבית, השם ירחם, ואין לו כלום, אין לו רעיתים, אין לו שום דבר. כולם יוצאים בקמפיין התרמה. מי רוצה לבנות את הבית, לעזור להם להביא רעיתים? כולם, הרחוקים ביותר יבואו. אם נחשוב על הצער של הקדוש ברוך הוא, על צער של השכינה, להזדהות עם השכינה. השכינה בצער, השכינה בוכה, והשכינה רוצה בית מקדש. היא לא רוצה לשכון בתוכנו, כי בעם ישראל שקיבלו את התורה, היה כתוב שם, ואיך אנשי עם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. שאין כאיש אחד בלב אחד, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשכון בינינו. שאין כאיש אחד בלב אחד בתוך זוגיות בבית, הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם, עם מילה המחלוקת שולטת שם. שאין כאיש אחד בלב אחד בתוך עסק, ויש מחלוקות ויש כעס ובלגן, אין ברכה בעסק. אין ברכה בזוגיות, אין ברכה בשום מקום. איפה שנמצאת השלום, שם נמצא השכינה. ממילא, הקדוש ברוך הוא אין לו איפה להניח את השכינה, אין לו איפה למצוא. למה? כי אנחנו בינינו, לצערנו, לא שלמים. אתה יכול להיות חבר של מישהו, אבל בתוכו אתה חושב עליו אחרת, ואתה מראה לו בחוץ, וואו, איזה נשמה, כפר, חיבוקים, נשיקות, אבל תכלס בפנים אתה כועס עליו, יש לך הרבה מה להגיד לו, אבל עזוב, שיהיה בריא. אנחנו צריכים להתחזק, רבותיי, בדבר הנורא הזה, שבין אדם לחברו. עניין של שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? מה זה המושג הזה, שנאת חינם? אתה יודע מה הוא עשה לי? אני הרי לא הלכתי מישהו ברחוב ואמרתי, אני שונא אותו. זה יפה ביום כיפור. יש כאלה שביום כיפור נכנסים לבית כנסת, והוא ניגש עכשיו, כל ה-200 מי, 300 שנמצאים שם, עובר אחד-אחד, אתה מוכה לי? אתה מוכה לי? אחי, לא מכיר אותך, על מה מוכה לך? לא משנה, תגיד מחול, מחול, מחול. איזה מחול? לא מכיר אותך, בחיים שלי לא ראיתי אותך. תגיד מחול. אבל זה שבאמת רבת איתו, והיה קס אחרי פיצוצים, אתה אומר, לא תלך תבקש ממנו סליחה. נראה לך? אתה נפלת על המוח? זה? בקבר איבו אני לא אבקש ממנו סליחה. לא, בחיים. שם אתה צריך לבקש סליחה. משלוחי מנות צריך לקירוב בין האחים, בין רחוקים, משלוח מאות איש לרעהו, לקרב בין האחים, נותנים משלוח מאות לכל החברים. אבל לזה שאתה שונא אותו, זה ששונא אותך, בחיים אתה לא תצא למשלוח מאות, אבל זה המטרה. זה המטרה, הרי לזה נחרב בית המקדש, קמצא עובר קמצא. עשה השיר הזה, עשה את הסעודה, שלח לי כל לקמצא. ההוא בטעות שלח לבר קמצא, ההוא בא נכנס לשם, אמר סוף סוף, הוא רוצה לעשות איתי שולם. מה אתה עושה פה? כשהעוזר שלך קרא לי, בשום פנים אופן, צא החוצה, אני אשלם לך על המנה שלי, אל תעשה לי בושות. אל תשלם שום דבר, צא החוצה, אני אשלם לך חצי סעודה, אל תשלם, אשלם לך את כל הסעודה. גירש אותו. כן, הגמרא שמביאה, הגמרא באריכות שם, בגיטין ונווה, את כל הסיפור הזה.
על מה זה היה? הוא בא לבקש סליחה, הוא כבר, הוא השפיל את הכבוד שלו, הוא הגיע לסעודה אפילו שהוא, אתם שונאים, אבל הוא לא יכל להוריד את הכבוד שלו. הוא לא יכל. מה זה שנאת חינם? כל אחד יש לו הסבר למה אני שונא את חבר, את ההוא, את פלוני. אתה יודע מה הוא עשה לי? בגד בי, שיקר עליי, דיבר עליי, ריחל עליי. כל אחד יש לו סיבות למה הוא שונא את אותו אדם. אבל אם אנחנו נבין שזה שנאת חינם, כי אם אנחנו נחיה באמונה שהקדוש ברוך הוא שם אותו שליח שיגיד את זה, אז ממילא אתה שונא את השליח. מה עשית? מה הוא עשה לך? זה כמו שבבוקר יבוא לך הדבר בדואר וישים לך פתק בדואר של ניתוק חשמל, אתה תתפוס אותו, תיתן לו כף, תגיד לו, אתה לא מתבייש? תגיד לי, מה אתה רוצה ממני, אחי? אני שר כל דבר, שמתי מעטפה, תשחרר אותי. אותו אדם שבא אליך ואמר לך את המילה הזאת שנפגעת ממנה, עשה לך את הנזק שעשה לך, הוא סך הכל שליח של הקדוש ברוך הוא, זה שנאת חינם. הוא סך הכל השליח של הקדוש ברוך הוא. למה הוא שליח רע לעשות לך את זה? זה כבר חשבון מול הבורא עולם, למה הוא שליח רע. אבל בסופו של דבר, הוא שלח אותו. זה כמו שאומר הרמב״ם, אם יבואו כל הגנבים שבעולם לגנוב ממך, ויבואו כל העשירים שבעולם לתת לך, לא יהיה לך שקל יותר ושקל פחות ממה שאמור להיות לך. ממילא שום אדם בעולם לא יכול להרע לך, ושום בן אדם בעולם לא יכול להטיב לך אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה. אז למה אתה שונא אותו? אתה יודע מה הוא עשה לי? אופה, כפירה. אין הוא, אין, שכח. אנחנו בתיאטרון בובות, כולנו עם חוטים של דייג, אף אחד לא רואה אותם, אבל כולנו חיים בתיאטרון בובות. כולנו נמצאים פה בתיאטרון אחד גדול. יש אחד למעלה שהוא משחק עם החוטים, שולח תאו, מחזיר תאו, משחק איתנו. ממילא אתה לא יכול לבוא בטרוניה עם אף אחד, זה קל לדבר, כן, בחיים ביום יום, זה קשה, אתה מרתיח אותך, בענה מה עושה לך, אבל אם תשב עם עצמך ותגיד, הוא יכל לעשות לי משהו? לא, הוא שליח, למה? אז בוא נתפלל, בוא נפנה לקדוש ברוך הוא, בוא נלך למשלח, למה עשית לי את זה? אתה מקבל דוח מהעירייה, אתה לא רב עם הנייר שיש לך על השמשה, אתה הולך עכשיו ומנסה לבטל אותו, מנסה להגיש ערעור, למי אתה ניגש? לאחראי למעלה. אם אותו אדם בא אליך, תפנה לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, למה שלחת לי את השליח הרע הזה? למה קיבלתי את הבשורה הזאת? למה ביזו אותי? למה עשו לי את זה? למה? אתה תקבל את זה מהקדוש ברוך הוא, אתה תבקש סליחה ותתפלל ותתחזק מה שצריך, ממילא אתה תראה שהכל יסתדר. אבל אם אתה נלחם במקל, כמו הכלב שמקים אותו והוא בא והוא נושך את המקל, לא אתה בא לבית, אז תמשיך למשוך את הנקל עד מחר, וזה לא יעזור שום דבר. אז היום זה מקל, מחר זה נבוט, מחר זה ענף. זה לא ישתנה, הקדוש ברוך הוא כל יום ישלח שליחים חדשים, עד שאנחנו נתעורר. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר אותנו. משל, למה הדבר דומה? אדם שבבוקר רוצה להעיר את הילדים שלו, רוצה להעיר לבית ספר, אז יש ילד שהוא בא, אתה עושה לו ככה, בוקר טוב, הוא קם, נותן לי ידיים, מסתדר, הולך. יש ילד, אתה צריך קצת, בוקר טוב, נותן לו קצת לנער אותו. ויש ילד, אתה צריך לדפוק עליו משהו שיזוז. ויש ילד שהשם ירחם, אתה צריך לשפוך עליו דלי מים, ויש ילד שכבר הולך לסגולה, השם ישמור לו קם בבוקר. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. יש אחד שהקדוש ברוך הוא שולח לו שליח, עשה לו משהו לא טוב, עשה לו ככה, והוא, הבנתי, הכל בסדר, הבנתי. פונה לקדוש ברוך הוא, אני יודע שלא עשיתי לו בסדר, מתקן, נגמר, מתקדם הלאה. ברוך השם, פתרתי את הבעיה. אבל אם חלילה וחס, אדם לא מבין את זה, לא מבין את הרמז הקטן, אז הוא ממשיך הלאה, אותו דבר בדיני צרת. קודם כל מתחיל מהבתים, אחר כך לבגדים, אחר כך לגוף האדם. בחיים הקדוש ברוך הוא לא פוגע בנפשות תחילה. אין מציאות. אם אדם חכם, הוא יודע לתפוס את זה בהתחלה. בהתחלה יש לך באוטו, יש לך מנורה, מזהירה אותך. אתה מתייחס למנורה, הרווחת, לא התייחסת, יבוא הנזק, יתחיל לשמוע רעשים. אחרי הרעש כבר הלך מנוע, נגמר הסיפור. יש לווים בכל דבר. אם הקדוש ברוך הוא שלח לנו שליח לא טוב, אז אני צריך לטפל בשורש הבעיה, לפנות לבורא עולם, לבנות איפה הבעיה. וזה המטרה, רבותיי, של הימים הללו. לדעת להסתכל טוב על השני, לדון לקו זכות. ראיתי סיפור מזעזע, היה איזה יהודי אחד סיפר שהיה להם מניין פועלים כזה בבוקר שמתפללים מוקדם מאוד לצאת לעבודה. זה מניין מצומצם בקושי 10-12 אנשים כל יום מתפללים. זה מניין קבוע, זה לא מניין שמתפתח, מניין שאותם אנשים, אותו, הם מתפללים, יום אחד בבוקר נכנס איזה בן אדם, פעם ראשונה שמצטרף אליהם עם מישהו לתפילה. טוב, הוא נכנס, ו... ספסלים אנטיקות כאלה, ועל הבכת הוא יושב על הספסל, יש כאלה ספסלים, אתה יושב עליהם ומתנדנד, הוא עושה לך רעש באוזן, בא לך להשתגע, הבן אדם הזה יושב עליו, וכל התפילה עושה, ככה בשיא הזה, וכולם מסתכלים עליו, כל רגע, אולי הוא יבין, הלו, מה הסיפור? תעבור כיסא. הוא בא מתנדנד, כל הזה חורק להם במוח, עד שהוא אומר אותו אחד, אני כבר לא אכלתי, אחרי 18 אני בא, ניגש אליו ועושה לו, נסה לרמוז לו משהו, ההוא לא מבין שום דבר, כאילו. הוא אומר, סבלנו בשקט כל התפילה, אחרינו נשבח, אני ניגש אליו, תגיד לי, אתה לא מבין?
אתה לא שומע? אז הוא אומר לו, סליחה. הוא מכניס את היד לכיס, מוציא את המכשיר, שמיעה ושם אותו באוזן. הוא אומר לו, מה אמרת? אותו בן אדם אומר, באותו רגע, הוא רצה לקבור את עצמו באדמה. כל התפילה, כולם מסתכלים מכיוונו, רוצים לאכול אותו. לא יודעים איך להכיל אותו, הוציא להם את המוח מהתפילה, לא יכולים לכוון. אחורה קדימה. ההוא ניגש אליו עכשיו, מסכן, הוא לא שומע, הוא מכשירי שמיעה, הוא שכח אותם בכיס שלו בחליפה. ההוא מוציא, שם אותו, אומר לו, מה רצית? ההוא התבייש כל כך. ביקש ממנו סליחה, הוא אומר, איך דנתי אותך לכף חובה? מי יכול, בחיים מי יכול לחשוב על דבר כזה? אתה מסתכל עליו כמשוגע, תגיד, אתה לא שומע מה אתה עושה? הוא אומר, אני קיבלתי עצמי ללכת ולספר את זה לכל מקום, ולהגיד, תראו כמה אתם יכולים לדון את האדם לכף זכות, לאיזה רמות להגיע ולהבין, הלו, אף אחד לא שכח את זה בכוונה, זה נראה משהו פעוט, הוא לא שומע, מה אתה רוצה? אם אדם ככה יסתכל על השני, ינסה למצוא מתחת לאדמה דברים, לדון את תורה לאדם לכף זכות, מזמן היה בא המשיח. אבל אנחנו אלופים למצוא לכף חובה. בשנייה אנחנו מוצאים כף חובה. בשנייה, לא צריך לחשוב, אנחנו, זה כבר אוטומט. בשנייה, אדם, התמונה הראשונה שאנחנו רואים בן אדם, רואים מעשה לא טוב, בשנייה אתה דן אותו לכף חובה. אנחנו צריכים להתרגל את עצמנו, להסתכל על בן אדם ולקלוט בשנייה הראשונה, איך אני הופך את זה לכף זכות. היה את רבם של העשירים. רבי אריה לוין, יש רכוח. הוא הלך יום אחד בירושלים בשבת. רב גדול, הדור פנים, הולך בשבת, ופתאום ניגש אליו אחרי תפילה בבוקר בשבת, ניגש אליו פתאום איזה יהודי אחד ככה, סיגריה ביד, מעשן, ככה בירושלים מסתובב, אומר לו, סלח לי, איפה זה רחוב זה וזה? הרב אומר לו, בוא איתי ביחד, אני אקח אותך. רואים את הרב, עם כל עודו והדרו, אזור כולו חרדים, אני יודע מלא חרדים, הרב הולך, אומר לידו אחד מישהו עושה עיגולים, זה... איך זה נראה? מי שרואה את זה, אומר, מה קרה לרב הזה, השתגע? הרב הולך איתו, לא יודע כמה זה, ברחובות, מראה לו וזה, אומר לו, הנה, בבקשה, זה המקום שלך, בבקשה צדיק. ואז היהודי הזה מסתכל, אומר לו, אני יכול להגיד לך משהו? אומר, אני לא יודע מי אתה, לא מכיר אותך. אבל אתה, אני באתי, אני רואה שאתה יהודי שאומר מצוות. אתה בא, אני שואל אותך, הייתי בטוח שתנפנף אותי, לאיך אתה, ואתה לא מתבייש, מעשן לי מול הפנים? אתה בא, השקעת עכשיו מהזמן שלי, הולך איתי ביחד רחובות, בא, מראה לי איפה המקום, לא אמרת לי מילה על הסיגריה. אני רוצה להגיד לך שזו הסיגריה האחרונה שבחיים שלי אני ישן בשבת. מאותו רגע, בן אדם הזה הפסיק, והלך, בוודאי, אחר כך חזר בתשובה ונהיה שומר תורה ומצוות. ממה? שתקת. לפעמים אתה בדם שלך, כביכול אתה בא ורוצה לעשות מעשה פנחס, ואני חייב להעיר לו. אין חייב להעיר. תדע לך לפעמים שתסתוק את הפה ותדע לחייך ולהעיר פנים, זה יעשה את העבודה שבעתיים. וזה העניין, רבותיי, שאנחנו גם צריכים להבין, הפרשה הסמוכה עלינו, זה פרשת ויתחנן, ויתחנן לשם בעת ההיא לאמור, משה רבנו מתחנן להיכנס לארץ ישראל, מתנת חינם. מה זה ויתחנן? אומרים חז"ל, מתנת חינם. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, בבקשה, אני לא מבקש בזכות שיוצאתי עם ישראל ממצרים, לא מבקש בזכות שקראתי את הים, לא בזכות שהייתי איתם 40 שנה, לא שהורדתי להם תורה, כלום, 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 מתנת חינם. אנחנו עושים איזה מעשה טוב אחד, וכבר ריבונו של עולם, שכחת מה עשיתי, אה? מה, בזכות זה נתתי, לא מגיע לי? משה רבנו, יש יותר מה מגיע לו, הוא לא יכול לספור את מה שהוא עשה, והוא לא אומר מילה. ויתחנן, תן לי מתנת חינם, ריבונו של עולם. הגמרא אומרת, מסרת ברכות, אדם שמתפלל, לפעמים יש לאדם קצת הערה, במיוחד אחרי שיעור תורה, אחרי תפילה בקברי צדיקים, יש לו התפרות הנפש, הוא נכנס להתפלל, הוא מתפלל 18 מקריאות הלב, מילה במילה, או זה בכותל, משהו, נפתח לו הלב. האדם יוצא משם, אומר, זהו, עם תפילה כזאת, בטוח זה מתקבל. אין ספק שהקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה הזאת. לאחר מכן לא קרה מה שהוא ביקש, אז הוא אומר, בוא משהו, עולם, עם תפילה כזאת, אתה לא... מה? לא? כזאת תפילה ולא לא, קיבלת את מה ביקשתי? אומרת הגמרא, אדם כזה פותחים לו בספרים שלו. זה אחד מהשלושה דברים, זה נקרא עיון תפילה, שפותחים לאדם בספרים שלו. אתה זה? בוא נראה. בוא נפתח את הספרים שלך, נראה מה מגיע לך. זה השם ירחם, מי שפותחים בספרים שלו, זה כמו שמע"מ ומס הכנסה פותחים בספרים. אף אחד לא רוצה. אותו דבר, אצל הקדוש ברוך הוא, אל תפתח בספרים, מתנת חינם. אתה מבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בבקשה, מתנת חינם. לא רוצה בזכות זה, לא בזכות, לא מגיע לי שום דבר. קודם כל לא מגיע לי שום דבר. אומרים חז"ל, אתה אכילותה. מה זה אתה אכילותה? לפעמים אדם מרגיש, אני עשיתי, אני עשיתי, אני עשיתי ואני עשיתי, אני עשיתי, אני עשיתי. אומר משה רבנו, אתה אכילותה, מתחילה ועד סוף. אתה עשית הכל. אני לא עשיתי שום דבר. אני סך הכל מנסה להיות שליח נאמן של הבורא יתברך, אבל אני לא עשיתי שום דבר. אם אדם מרגיש כל דבר שאני עשיתי,
ממילא הוא פגע בי. אני עשיתי, עוד פעם התחלתי לא טוב כי אני עשיתי. מי הישות שעשתה אתה? איפה הקדוש ברוך הוא? לא נמצא. ממילא הוא עשה לי, מי זה הוא? עוד פעם, הוא זה לכלום. זה הקדוש ברוך הוא מאחוריו. אז כל זה הופך להיות תמונה אחת שהיא לא נכונה במהותה. כי אתה, זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא עשה. אתה אכילו אותה, אם משה רבנו אומר את זה פשיטה שאנחנו. ואותו אדם שבא והזיק לך, זה לא הוא הזיק, הוא סך הכל שליח של הקדוש ברוך הוא. ממילא כל התמונה מתבהרת. אז אדם צריך לקחת שתי דברים. א', את הדבר של לדעת לקבל תורכה. זה קשה, זה לא נעים, אבל לדעת לקבל תורכה. ודבר שני, לדעת להסתכל על כל אחד, לדון אותו לכף זכות. ודבר שלישי, אם באמת יש לך בעיה, אז לא אותו אדם שהציק לך ועשה לך וגנב לך וצעק עליך וביזה אותך, לא עליו לצעוק, אלא לקדוש ברוך הוא לפנות ולהגיד, ריבונו של עולם, למה? תאיר לי את העיניים, תכוון אותי במה אני צריך להסתדר, לתקן את עצמי בשביל חלילה וחס, לא יגיע לי עוד מצבים הללו. אם אנחנו נחיה ככה בצורה כזאת, בוודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה לשרות בתוכנו. אבל אם חלילה בתוך אנחנו, בתוך הבכנסת, בתוך הבניין, בתוך השכונה, בתוך העבודה, בתוך הבית, אין בינינו שלום, וזה הכל מצפה ולחוץ ובפנים השם ירחם, איך הקדוש ברוך הוא ישרה בינינו? אנחנו צריכים לדעת לא לעבור את הימים הללו, את יום תשעה באב, טוב שזה עבר. כל אחד יצטרך לקחת קבלה איתו. כמו שבראש שנה ויום כיפור אומרים חכמי המוסר, כל אחד חייב לקחת קבלה קטנה איתו, שהוא מחזיק אותה. אחד אשר יצר בכוונה, אחד ברכת המזון מתוך הספר. כל אחד קבלה קטנה, שהוא לקח על עצמו בענייני רוחניות, שזה בעניינים של ראש שנה וכיפור. אני חושב שכל אחד צריך לקחת בימי תשעה באב, עכשיו שאנחנו יוצאים להגיד זה עבר. קבלה קטנה. לא יודע, כל אחד קבלה קטנה, לנסות לחייך, אפילו שאתה עצבני, כועס, קמת על רגל שמאל, לא הלך לך היום, עצבנו אותך, היה פקקים, פנצ'ר, לא יודע מה, בא יהודי, תחייך אליו, בוקר טוב, מה שלומך? קשה, לפעמים אתה די, אין לך כוח, אין לך סבלנות לאנשים. כל אחד יודע באיזה משהו קטן, לקחת על עצמו, ואתה כל שנה מוסיף לך עוד משהו, אתה הופך להיות בן אדם אחר. אבל אם חייל נשאר עוד שנה ועוד שנה, זה סך הכל יהפוך יומן. 1954, 5, 6, 7, 8, חלילה וחס, מתי זה ייגמר? זה לא המטרה. אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא מחכה יותר מאיתנו לבנייה בית המקדש, אבל הוא לא יכול להביא את זה במקום הזה. הוא לא יכול להבין שלא אכפת לנו שמדברים על האחד על השני, ושהוא מדבר על ההוא, לשון הרע, ההוא רכילות, ההוא מוציא שם רע. לא אכפת לנו, אנחנו צריכים לדעת, לא מדברים על אף אחד, לא רוצה לדבר על אף אחד. יש דברים שיותר מסוכן. הוא בא מדבר על מישהו, הוא אומר, עזוב, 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 לא רוצה לדבר עליו, עזוב. זה כבר הלשון הרע הכי גדול. מה אתה מסתיר? מה הסתרת עכשיו? זה אתה אמרת, עזוב, עזוב, זה הבנו, בסדר. לא לדבר על שום אדם. במיוחד בתקופת בחירות, נכנסים עכשיו עוד פעם. אדם שנמצא באזורים חילוניים, משפחה של לא דתיות, ומה הם עשו? ומתחילים לדבר על רבנים וגדולי ישראל, והשם ירחם. שם ישמור ויציל, אדם שמדבר על יהודי נענש, כל שכן של גדולי ישראל. חתם סופר פעם ראה מישהו שהולך עם הבן שלו, הכתב סופר שהיה ילד, ראה אותו הולך ושם יד עליו, מניח עליו יד ככה בחיבה. אמר לו החתם סופר, תוריד מהר את היד, ולא בגלל שזה הבן שלי. הרי אדם שלוקח קורבן לבית המקדש, אסור לסמוך עליה, אסור לסמוך על הבהמה. אז אם על בהמה אסור לסמוך, כל שכן על יהודי שאסור לסמוך. ואם אסור לסמוך, כל שכן שאסור להרים יד, ואם אסור להרים יד, כל שכן שאסור להרביץ וחלילה לקלל, יהודי זה, אי אפשר להבין את זה בכלל את המעלה של יהודי. אם אנחנו נחיה ככה בצורה כזאת שנבין את המעלה של כל אחד מאיתנו, בוודאי שאנחנו נחיה אחרת. ניקח כל אחד ואחד מאיתנו איזה פרויקט קטן איתנו של אהבת חינם. לאהוב את השני, מה זה אהבת חינם? כמו ששנאת חינם. שנאת חינם אמרנו שהוא לא יכול לשנוא אותך, אתה לא יכול, אתה שונא אותו סתם כי הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אז גם אתה תאהב אותו, ותבין שאני לא צריך שהוא יעשה לי משהו, כי אם הקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח לי משהו, הוא יכול לשלוח דרך אחד, דרך כל אחד ואחד. דרך כל אחד מהגלובוס, הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח את הישועה. כל אחד. לא צריך, לפעמים אדם, שם באדם מבטחו, זה בטוח יביא לי ישועה, זה מקומבן, בטוח ידאג לי לאשתי לעבודה, ההוא בטוח ידאג לי לסידור, ההוא יעשה לי הנחה שמה, זה בטוח ידאג לי פה, ובדרך כלל איפה שבטוח, לא בטוח שום דבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שם על המבטחו, אין בעיה, שידאג לך. תתפלל שהקדוש ברוך הוא ישלח לך שליח נאמן. מאיפה השליחות יגיע, מאיפה זה יגיע, רק הקדוש ברוך הוא יודע באיזה דלת ובאיזה דרך. אם אדם יחפש את זה לעצמו בחיים, יראה בעשרות מקרים שכל דבר בחיים, פתאום אתה רואה את הישועה בא לך למקום שלא חלמת עליו בכלל. לא חלמת עליו בכלל. איפה ששמת את הנקודה, משם יהיה לישועה, שם בכלל השם ירחם יצא. הפוך. איפה שאדם יבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לי, והוא היחיד שחלילה, אם רוצה לעשות, לתת לי איזה משהו, להעיר אותי, אז הוא היחיד שישלח לי. אז ממילא כולנו פה בובות. ואם כולנו בובות, למה שאני אכעס עליך, למה שאני אשנא אותך? ולמה שאני אדבר לך לשון הרע ורכילות?
זה בכלל לא קשור. ואז עובר ממייל לפרשיו והתחנן להבין שלפנות הקודש לקודש ברוך הוא. הכל להתפלל לפניו יתברך. ריבונו של עולם, הכל אתה. חבר לא יכול לעשות לי כלום, האישה לא יכולה לעשות לי כלום, אף אחד לא יכול לעשות לי כלום. לא הבוס שלי ולא אף אחד אחר. אם נחיה ככה בעזרת השם, רצון שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ברחמים, שנזכה שיום תשעה באב זה לא יהיה עוד יום אחד בזיכרון, איזה יום שצריך לזכור אותו בתור תאריך בלוח שנה, אלא באמת להחדיר את זה, את הצער שהקדוש ברוך הוא נמצא שהוא בלי בית המקדש. את הצער שאין בינינו אחדות, זה אין צער יותר גדול מזה. אין אחדות. וחלילה שיש צערה, הנה היה אזעקות, היה זה, כולם פתאום רצים, נותנים לחיילים, ועושים פה ועושים שם. למה רק בשעה צערה אפשר לאהוב? אפשר כל הזמן לדעת לאהוב, לחפש את הטוב שבשני, לחפש את הטוב שבאחר. אם נחיה ככה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ירצה לשרות השכינה בתוכנו. רצון שנזכה לגאולה שלמה ברחמים. ומי שרוצה, רבותיי, נדבר על אלה שפה ואלה שגם בשידור, הספר של הרב על זוגיות, שזה גם משהו של אהבת חינם, ואין דבר יותר גדול מזה שבני זוג חיים בשלום ויש ביניהם אהבת חינם. זה הקדוש ברוך הוא שמח בזה כפליים. יש את הספר החדש שנקרא לחיות ולא להיות. בעזרת השם צריך להיכנס להדפסה. סוף שבוע, נקווה, רביעי חמישי, יותר או יום ראשון. ניתן עדיין להכניס הקדשות לספר, 500 שקל חד פעמי. וגם בספר וריחה כמוך, זה ספר שיצא בדיוק בתשעה באב לפני 3 שנים. יצא ב-2000 עותקים ונגמר בדיוק שבוע שעבר. 2000 עותקים נגמרו בסייעתא דשמיא. עכשיו אנחנו מוציאים מהדורה שנייה. ספר רב קרס, כמעט 500 עמודים, מה שאתם מכירים. ספר, קיבלנו עליו המוני תגובות. מי שרוצה להשתתף גם בהוצאת הספר הזה, זה 1,000 שקל חד פעמי, יכול לשים שם שמות לרפואה, להצלחה, לנשמת. זה הרבה יותר גדול מלהכניס ספר תורה. אדם שמכניס ספר תורה עכשיו לבית כנסת, ויכניס את הספר הזה, שותף בהוצאה שלו בסכום הפעות הזה, השכר שלו הרבה יותר גדול. יש לך 2,000 מי שעכשיו שיקראו וילמדו בזה, זה הספר תורה הזה מסכן נמצא שם, אומרת הגמרא, אפילו ספר תורה שבה יחל, צריך מזל, למה? הוא עומד שם, הנה היום דיברתי עם מישהו, אנחנו הולכים 140,000 שקל, שמים ספר תורה, אמרתי אותו, 8 ספרי תורה יש להם, מתי יוציאו את זה? בעזרת השם שירקדו איתו, גם בקל נדרי יוציאו אותו, ובשמחת תורה ירקדו אותו, במקרה הטוב, אולי כמה פעמים יוציאו אותו. זה ספר שאדם לומד פה ומשתנה ומשנה את עצמו, אין דבר יותר גדול מזה. מי שרוצה דרך האתר, רבותיי, 0390-091313, יכולה להתקשר למשרדי הישיבה ולמסור שמות, חזקו ואימצו.